לילה טוב, אהוב קטן, כתבה ריקי זקן. יצא כוכב לקרות ראשון, מנצנץ לו בחלון. בוקטון נתקרבל, נלך לישון. נתכסה בשמיכה, נחייך בשמחה. אף אל אף נשיקה, לילה טוב אהוב קטן. לילה טוב כוכבי, לילה טוב לבבי. נטייל בחלום עד שיגיע אור היום. נתכסה בשמיכה, נחייך בשמחה. אף אל אף נשיקה, לילה טוב אהוב קטן. החושך שמח, זה נכון, כתבה ריקי זקן. החושך הוא כמו אשכולית, מה יש לו בפנים? אתה כבר תחליט. בא מלמעלה ובא מן הצד, יש לו עיניים בולטות במיוחד. החושך ליצן כזה חייכני, החושך חבר מאוד צבעוני. ואם תצלצל לו בקצה הפעמון, תצא גחלילית, זה נכון, זה נכון. כי כשהחושך רוקד ושוכח המון, זה נכון, זה נכון. אם לא תתבלבל, אם תבוא ותשאל, תגלה שהחושך לא מפחיד בכלל. החושך שמח ואין לו שעון, זה נכון, זה נכון. בו הירח, כתבה ריקי זקן. עוד רגע יבוא ירח,
ויעשה את הלילה שמח. יבוא ירח, את הלילה יתחיל על מסעות יומי, אספר לו בגיל. אספר לירח שלמדתי היום דבר חדש, אספר איך ניצחתי כל חשש. והירח ילחש, אתה ילד נבון, הירח ילחש, כעת הזמן לישון. עוד רגע יבוא הירח את השמיים יאיר, ויביא עמו שיר. והוא ישלח שתי ידיים ארוכות עד למיטתי, ויחסה אותי. הירח יחבק אותי. ויאמר, לילה טוב, אתרחק ממך למעלה, אך תמיד אני קרוב. לילה טוב. האם הירח יכול ליפול? כתבה ריקי זקן. לפעמים הירח כל כך קטן, נדמה כאילו הוא נשען על ענן. אחר כך הוא גדל קצת ונדמה שיש לו קוליו בקצה, והוא תלוי לו בשמיים, מתנדנד. האם הירח יכול ליפול? כוכבים לפעמים נופלים, הם משאירים אחריהם אבק, כמו אבק קסמים, הנושא על גבו משאלה, הישר אל הירח. והירח שומע, וסביבו העילה, כמה משאלות יכול להכיל ירח אחד, אמנם שלם, עגול וגדול. האם הירח יכול ליפול? ומה כשיורד המבול ויש רעם, והעננים רועדים בעצמם, הרוח נושבת חזק? מה יהיה עם הירח? מי יחזיק אותו? האם הירח יכול ליפול? את מקומו של הירח איש לא יחליף, לא יחליף דבר, לא את הקיץ ולא את הסתיו. רק אתה ילדי, תתבגר, תטוס לירח אם תרצה. הירח לא נופל, הוא אחוז או חזק בחוט קסם, דק דק, שם, למעלה. כוכב לילה, כתבה ריקי זקן. בשמיים שלילה וכוכבים אוהבים, כל הכוכבים מטיילים בשדה הלילה, וכוכב אחד לא החליטי האם הוא נרדם או נשאר ער יחד איתי.
הגעתי עד כוכב, והוא גילה שמעט, קר לו עכשיו. כיסיתי כוכב, בשמיכה שאהב. הגעתי עד כוכב, רחוק ולא קשור, וסיפרתי לו באוזן סיפור. תמונה מהיום, עם שמיים של תכלת ועצים ירוקים, הצבעתי על הדשא, על להקת התוקים. והנה מגלשה וקרוסלה ורקפת על הסלע, ילדים וחיות. ושמש זורחת, לפתע שוקעת, על תמונה צונח ערב. וכוכב עייף ולא סגור, אם יצליח להקשיב, לסוף הסיפור. מפאה כוכב, נופלות עיניו, כיסיתי כוכב, בשמיכה שאהב. לילה טוב, כוכב. לישון עם כוכב, כתבה ריקי זקן. בשעה שקיבו את האורות וביקשתי לישון. נפל לו כוכב אצלי בחלון. שר לי בשקט, אף אחד לא שמע. כוכב קטן שובר את הדממה. אור כוכב קטן זורח בחלוני כעת אורח. בוא כוכב, נלך לישון עכשיו, יחדיו.